נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק י"ז בהר ג'. בפרשתנו מדובר בנוגע ליהודי שנמכר, מכר את עצמו לעבד, לנוכרי, לגוי. זה דבר שהוא אסור על פי תורה להימכר לנוכרי, אבל בעקבות מצב כלכלי הוא מכר את עצמו לגוי. אומרת התורה, פרשתנו פרק חפי, פסוק ממחת, ממתת, גאולה תהיה לו, אחד מאחיו יגלנו, או דודו, או בן דודו יגלנו, או משאר בשרו, או השיג הידו ונגאל. כלומר, התורה אומרת, יש מצווה לגאול אותו, לפדות אותו, כלומר, לשלם כסף לנוכרי, ולפדות את אותו יהודי, שמכר את עצמו לעבד, לגוי. מהסדר של הפסוקים, אחד מאחיו, דודו או בן דודו, משאר בשרו, לומדים חכמינו שהקרוב קודם. כלומר, מי שיותר יש לו קרבה משפחתית, הוא יותר קודם לגול את העבד. התורה אומרת, אחיו, דודו, בן דודו, בסיום התורה אומרת, או השיג הידו וניגל. עלינו להבין. אם התורה נותנת אופציה שהשיג הידו של הנמכר עצמו, כלומר שהוא השיג כסף כדי לתת לאדון שהוא נמכר אליו ולפדות את עצמו, לכאורה זה היה צריך להיות האופציה הראשונה. הפסוק מונה את הקרובים לפי סדר הקדימה לגאולה. אז לכאורה היה צריך להיות כתוב דבר ראשון, אם השיג הידו וניגל. ואם לא השיג הידו, אז אחד מאחיו, או דודו, או בן דודו. בסוף התורה אומרת, או השיג הידו וניגל. כלומר, התורה לוקחת את האופציה הזו, שהוא הצליח לגול את עצמו כאופציה האחרונה. לכאורה זה היה צריך להיות האופציה הראשונה, שהשיג הידו וניגל. שאלה נוספת, מכיוון שהפסוק מונה כמה וכמה קרובים בסדר של מי שיותר קרוב, היה צריך להימנות קרוב ראשון אביו. האביו הוא הכי קרוב אליו, יותר מהאחים, כמו שמצינו בנוגע לדיני ירושה, שלא עלינו אם נפטר מישהו, אביו קודם לרשת את הנפטר לפני האחים. אבל כאן בפועל הפסוק לא מזכיר את אביו בין אלו שיש להם את האפשרות לגול אותו מאותו אדון נוכרי שהוא מכר את עצמו אליו. השאלה הזו נשאלת בעצם לא רק בפרשתנו, אלא גם בפרשת נחלות, בפרשת פנחס, שהתורה מדברת בנוגע לסדר הירושה. התורה אומרת, איש כי ימות ובן אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו. אם אין לו בנות, לאחיו, אם אין לו אחים, לאחי אביו, ואם לא, לשארו הקרוב אליו. גם כאן התורה משמיטה את אביו, למרות שהאבא קודם לרשת אפילו לפני האחים. בנוגע לדיני ירושה אפשר לתרץ, כמו שביארו המפרשים, הרמב"ן ועוד מפרשים, שהתורה לא רצתה לדבר בדרך של הפך הברכה, שמדובר פה על אדם, מקרה שאדם שנפטר בחייו של אביו, ואביו יורש אותו. בלשון הרמב"ן, דרך ברכה ידבר ולא בנחרטים. זה הרי מקרה של פורענות לא עלינו, שבן נפטר בחיי אביו ואביו יורש אותו. אז לכן התורה לא רצתה להזכיר את האופציה שהאבא יורש, למרות שבאמת האבא קודם לרשת לפני האחים, התורה לא רצתה לדבר על דבר פורענות. עדיין הדבר לא חלק לחלוטין, מכיוון שהתורה הרי מדברת בלשון הלכתית. כשמדברים על אחת צריך לדבר ברור, מדוע התורה משמיטה את העניין של האבא מהנימוק שזה לא דרך ברכה? אפשר להגיע לידי טעות ולחשוב שהאבא לא יורש. וההלכה צריכה להיות ברורה גם במקרים שהם לא כל כך נעימים.
כאן בפרשתנו לא מדובר על מצב של נחרטים. כאן מדבר על אדם שמכר את עצמו. הפסוק היה צריך לומר מיד מי מהקרובים שיכול לגאול אותו. דבר ראשון, אביו. בנוגע לשאלה הראשונה, מדוע התורה מקדימה את סדר הגאולה, אחיו, דודו, בן דודו, שער בשרו, לפני שהתורה מדברת על השיג הידו, היה אפשר לומר שבדרך כלל אם אדם כבר מכר את עצמו לנוכרי, אז מבחינת הזמן, מי הם אלו שיכולים לגאול אותו קרוב יותר? אלו שיש להם ממון. והרי הוא מכר את עצמו לעבד, כי הוא הגיע לכזה מצב שנפל מבחינה ממונית. אז התורה אומרת, מי יכול לעזור לו לבדות את עצמו ראשון? כנראה הקרובים. ובסוף התורה אומרת, אולי במשך הזמן הוא איכשהו ישיג גם כסף, או ישיג הידו, והוא גואל את עצמו. אז אפשר לומר שהתורה מדברת מבחינת הסדר הטבעי של הדברים, הראשונים שיכולים לגאול אותו, זה לכאורה קרוביו ולא הוא. אבל עדיין דרוש ביור, מדוע העניין של השיג הידו זה אופציה אחרונה באופציות האפשריות לגאול את עצמו מאדונו. ממשיך הרבי בפרק ב' של השיחה ומבאר את העניין בחלק הפנימיות התורה. פרשיות התורה בפרשת באר באות בסדר של מן הקל אל הכבד ובהידרדרות רוחנית שבאה בעקבות אי קיום מצוות שביעית הנאמרת בתחילת פרשתנו. הוא לא קיים את מצוות שביעית כראוי, זה גורם לו שהוא מוכר את מטלטליו. לאחר מכן הוא הגיע למצב של עניות, של ירידה ועוד ירידה, עד שהוא מוכר את עצמו לנוכרי. ויותר מזה, לא רק שהוא מוכר את עצמו לנוכרי, מוכר את עצמו לעקר משפחת גר, שכוונת הדברים שהוא מכר את עצמו לעבודת אלילים, להיות שמש בבית עבודת אלילים. כלומר, זה סדר של ירידה שהגיע בעקבות אי שמירת מצוות השמיטה כראוי. אדם שמוכר את עצמו לגוי ולעבודת אלילים, להיות שמש בבית אלילים, נכון שזה נראה הידרדרות גשמית, אבל זה מצביע על מסלול של הידרדרות רוחנית קשה מאוד. כי שיהודי ימכור את עצמו לנוכרי, זה הרי הפך התורה. אסור לאדם להימכר לנוכרי. מצב שיכול לגרום לו שהוא יראה את רבו ויאמר, הועיל ורבי מגלה עריות, ורבי עובד אלילים, ורבי אדונו, כלומר, מחלל שבת, אף אני כמותו. עד כדי כך שהוא ימכור את עצמו לעבודת אלילים, להיות שמש חוטב עצים, הפך ממה שקיבלנו בשעת מתן תורה, כי לי בני ישראל עבדים, זו הרי דרדרות רוחנית קשה ביותר. נשאלת השאלה, איך יהודי הגיע לשפל כזה שיכול למכור את עצמו לעבודת אלילים? התשובה לכך, שהוא שכח רחמנה ליצלן על אביו שבשמיים. ובמילא הוא שכח על מה שהבן צריך לאהוב את אביו ועירתו ממנו. כמו שהנביא אומר במלאכי, בן יכבד אב, ואם אב אני, היה כבודי. בסגנון של תורת החסידות, אין אצלו את בחינת אב שבנשמה. למדנו בספר התניא שהאב שבנשמה זה בחינת החוכמה. מסביר אדמו"ר הזקן בתניא פרק י"ט שהסיבה לכך שיהודי יכול לעבור על רצון העליון, כי החוכמה שבנפש, שזה האמונה בהשם שלמעלה מדעת והשגה היא בבחינת שינה אצלו. ולכן לא נרגש אצלו איך על ידי כל אווירה ואפילו אווירה קלה, הוא נעשה נפרד בתכלית הפירוד מייחודו ואחדותו התברך. אם הוא היה מרגיש על ידי כל עבירה הוא נעשה נפרד
מייחוד ואחדות השם, בדיוק כמו עבודה זרה, הוא היה עומד בניסיון, כמו שעבודה זרה הוא לא מוכן בשום פנים ואופן. קל שבקלים ופושי ישראל מוסרים את נפשם על קדושת השם בלי שום דעת והתבוננות, כאילו שאי אפשר לכפור בהשם אחד. מה גורם לו לעשות שינוי בין עבירה רגילה לעבודה זרה שהוא לא מוכן לכפור? כפי שמבואר בתניה, שחוכמה שבנפש שנקראת אבא נמצאת אצלו בהיעלם. זו הסיבה הפנימית מדוע לא נזכר כאן שאביו יגאל אותו. ועל דרך זה בפרשת נחלות מדובר על עניין של מיטה רוחנית. מי זה מיטה רוחנית? רשעים שבחייהם קרויים מיתים, או בדרגה יותר נמוכה מי שנפל לדרגה של מיטה, מי שנופל ממדרגתו, נאמר בזוהר הקדוש שזה בבחינת מיטה. מאיפה נובע כל הנפילות הללו עד הנפילה האיומה שהוא יקרה בחייו מת? זה נובע מזה שחסר אצלו הזיכרון על אבינו שבשמיים. נוצר התעלמות של בחינת חוכמה שבנפש. היא בבחינת שינה אצלו, ושינה זה אחד מ-60 שבמיטה. אם הוא היה זוכר את עניין החוכמה שבנפש, היה אצלו את הכבוד, היה במילא החוכמה תחיה, הוא לא היה מאפשר לעצמו להגיע למיטה רוחנית ולא ליפול ממדרגה רוחנית. כי בשעה שהחוכמה שבנפש נמצאת בהתגלות, אז יהודי עובד את השם בתוקף האמונה למעלה מכל השינויים. ולכן לא נזכר כאן בפסוק אביו, כי הסיבה לכל הנפילה הזאת היא מכיוון שדרגת אב שבנשמה, חוכמה שבנפש, האמונה בהשם, כרגע בבחינת שינה. מה עושים עם כזה יהודי? אומרת התורה, גאולה תהיה לו. הקרובים שלו חייבים לגאול אותו. והתורה מבטיחה שגאולה תהיה לו. אפילו אם הקרובים לא יגלו אותו, ויצא ביובל, בשנת היובל הוא יצא. מדוע? כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם, שטרי קודם. מה הכוונה מבחינה רוחנית? איך מוציאים יהודי משפל מצב כזה? הרי במתן תורה כל יהודי נעשה עבד השם לנצח, ואי אפשר לקחת את זה מאיתנו. זה בחירה עצמית שהשם בחר בנו כבנים וכעבדים. גם אם אדם עושה הפך רצון השם, השייכות שלו לרע זה רק דבר נוסף על עצם מהותו. עצם מהותו של יהודי הוא עבד השם. זה לא יכול להשתנות לעולם. ולכן התורה אומרת באופן ודאי, מכיוון שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא בחר בנו, כי לי בני ישראל עבדים, זה עניין עצמי שאי אפשר לקחת מאיתנו את זה. לכן יש הבטחה ברורה בתורה, שגם אם הוא נפל וחוכמה שבנפש בהיעלם, עד שהוא מכר את עצמו לבית עבודה זרה, התורה מבטיחה גאולה תהיה לו. ולכן הפרשה מתחילה ואומרת בהר סיני. זה הקדמה לכללות הפרשה. מי כיוון שבהר סיני שטרי קודם, כי לי בני ישראל עבדים, אז אפילו אם הוא נפל לכזה מקום נמוך, התורה מבטיחה ואומרת אין אפשרות אחרת. גאולה תהיה לו. נו, איך עושים את זה? יש לנו את ההבטחה הברורה שיהיה לו גאולה. איך עושים את זה? אומר רשי, וזה הטעם הפנימי, רשי אומר למי הוא נמכר? לעקר משפחת גר. הוא מכר את עצמו להיות שמש בבית עבודה זרה. לחטוב עצים ולשאוב מים. רשי מדגיש שהוא מכר את עצמו להיות שמש בבית עבודה זרה, אבל לא לאלוהות. הוא לא מכר את עצמו לעבודת אלילים ממש. מאיכן רשי לוקח את זה? אולי חס ושלום הוא הגיע לכזה שפל המצב, שלא רק שהוא מכר את עצמו להיות שמש, חוטה ועציב ושואב מים, אולי חס ושלום הוא מכר את עצמו ממש לעבודת אלילים. אומר רשי, זה לא יכול להיות. יהודי, גם שהוא נופל למטה-מטה עד לתכלית הירידה רחמנה לצלן, לא שייך שיהודי ימכור את עצמו להיות לאלוקות של עבודה זרה. זה דבר בלשון התניה שאי אפשר כלל. מכיוון שגם לפני שהוא ניגל,
לא נשחק אצלו, לא נעלם אצלו העניין של הנשמה. נשכח, נשחק, נרדם. הוא לא זוכר על אבינו שבשמיים. אבל הדרגה של חוכמה שבנפש לא התבטלה, כלשון התניה היא בבחינת שינה. וכשדוחקים אותו לפינה, לך תעבוד עבודת אלילים, באותו רגע היא קמה וגם ניאור המשנתה, בניסיון בדבר אמונה בהשם, זה הרי נוגע בפנימיות נפשו, אז הוא מתעורר והוא לא מצליח להיכשל. הוא לא יכול להיכשל, כי באותם רגע מתעורר אצלו עצם הנשמה חי היחיד שבנשומה, בלשון התניה, ואז אפילו במחשבה דיבור בחיצוניות, בלי אמונה בלב כלל, הוא לא יעשה דבר נגד האמונה בהשם. ולכן רש"י מדגיש שהדרגה הכי נמוכה שיהודי יכול למכור את עצמו, בלי אמונה בלב, לעשות את זה לצאת ידי חובה לפנים, הירידה הכי גדולה, שחוכמה שבנפש, האבא נמצא בשינה, ואז הוא יכול למכור את עצמו להיות שמש, לחטוב עצים ולשאוב מים. כמובן אין המדובר על מקרים יוצאים מן הכלל, שמצד עניין הבחירה, אדם יכול לעשות גם הפך הטבע. אנחנו מדברים כרגע על אדם נורמלי, טבע של יהודי, שחוכמה שבנפש יכולה להירדם, עד רגע של השתחוות לעבודה זרה. זה לא. ובאותו רגע הוא מתעורר. הוא יכול להשתחוות לכל מיני דברים, שנדמה בעיניו שהוא לא נחרט מהשם. כשדוחקים אותו לפינה, תשתחווה לעבודה זרה, זה הוא לא מוכן. אותם יחידים שמצינו שהיה מעין זה, הם עשו הפך הטבע שלהם. זה דבר שהוא הפך הטבע. הטבע של יהודי, שברגע האמת הוא נזכר בהשם. בחירה לא לוקחים לבן אדם. אדם יכול לעשות דברים, הפך הטבע שלו גם בגשמיות. מתאמץ לעשות הפך הטבע של יהודי. אבל התורה מדברת באופן כללי על הרוב. רוב עם ישראל, רוב הדרובה, דרובה, דרובה ממש, ברגע האמת לא מוכן לאבד את נקודת היהדות, כי באותו רגע חוכמה שבנפש מתעוררת. נו, מה עושים שהחוכמה שבנפש תתחיל להעיר אותו, כדי שלא ייפול לגמרי ולא יתחיל את תהליך ההידרדרות? הרי מה קרה כאן? הוא כבר לא בא לבית על עצמו, הוא משועבד לאדון נוכרי, עד שהוא כבר נהיה שם חוטב עצים ושואב מים. מי יעזור לו עכשיו לצאת מהמקום הזה? אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. חייב איזה כוח בדרך התערות הדלילה, שיעזרו לו להוציא את עצמו מהמקום הנמוך שהוא נפל. מי יכול לעזור לו? אחרים. אחרים שלא משועבדים למקומות הללו, הם יכולים לעזור לו. ובזה מיושבת השאלה ששאלנו, מדוע האופציה של השיג הידו נאמרת אחרונה בפסוק? כי מכיוון שהוא נפל למקום כזה נמוך, מי יכול לעזור לו? אחרים, התערות הדלילה של אחרים שיחלצו אותו מאותו המקום הזה. כמו שמובא במפרשים, שאחד מאחיו או דודו הולך על הקדוש ברוך הוא בן דודו על מלך המשיח, כלומר, יש כאן איזה תהליך רוחני, ואם זה לא יקרה, אז ויצא ביובל, הקדוש ברוך הוא אומר, הגאולה האמיתית והשלימה, אני אמשוך אותם ביובל, אני אוציא אותם גם אם חס ושלום, לא תהיה התעוררות מלאה בסוף זמן הגלות, ויצא ביובל, סוף ישראל לעשות תשובה, בכוח התערות הדלילה של גילוי האהבה העליונה, של דודו, זה הקדוש ברוך הוא, ואז כולם יחזרו בתשובה. אז לכן התורה לא מדברת על השיג הידו, כי הוא נפל בכזה מעמד ומצב שהוא צריך עזרה מאחרים שיעזרו לו לצאת. אבל התכלית היא לא שיזדקק כל הזמן שאחרים יעוררו אותו. התכלית סוף כל סוף שהוא יגלה את הפנימיות שלו, שהוא עבד השם, ואז הגאולה תהיה מצד עצמו, ואז הוא כבר לא יהיה שייך לירידה. כמו שבגשמיות, בהתחלה אנשים עוזרים לך, נותנים לך עזרה, תמיכה, כדי שלא תהיה עני ולא תצטרך למכור את עצמך. אבל בסוף המטרה היא להעמיד את האדם בכזה מצב שהוא לא יצטרך לבריות, שהוא יוכל לעמוד בכוחות עצמו. לכן הסיום הפסוק, אחרי כל האופציות, מקרה אחרון, התורה מדברת על תהליך רוחני. סוף התהליך ומטרתו היא שהשיגה ידו ונגאל. התכלית של אלו שעזרו לו גאולת קרובים,
זה לאפשר לו את הגאולה בכוח עצמו. לכן זה הולך הקרוב קרוב קודם. הם באים לעורר אותו את הכוחות הפנימיים שלו, ואחר כך את הכוחות החיצוניים, עד שהוא יוכל לגאול את עצמו בכוח עצמו. לכן ככל שתגדל מידת הקרבה, מובן שההשפעה תהיה יותר פנימית. עוד מישהו עוזר לו מבחוץ, ועוד מישהו עוזר לו מבחוץ, עד שסוף כל סוף הוא מעורר את עצמו מבפנים, ואז באמת נעשה שינוי פנימי ואמיתי, שהוא בעצמו משתנה מן הקצה אל הקצה. לכן סדר הכתובים זה לפי סדר התהליך הרוחני של ריפוי המצב של אדם שנפל בכזה מצב שנמכר להיות חוטב עצים ושואב מים לעבודת אלילים. הסיבה לכל זה מתאפשרת בגלל שנמצאים בארץ ישראל. מה הכוונה? הפרשה מתחילה פרשת בהר כי תבואו אל הארץ. בזמן שעם ישראל היו במדבר, היו מופשטים מענייני העולם. אכלו לחם מן מן השמיים, שתו מבארה של מרים, לבשו בגדים שענני הכבוד היו מגעצים להם, הלבושים גדלו איתם. במקום הזה שהנהגת הטבע לא תפסה מקום, יהודי אף פעם לא חשב ליפול למטה מטה. אבל מתי שעוברים לארץ ישראל, ואז צריך להיות הנהגת הטבע. 6 שנים תזרע ארצך, תזרע שדך וכרמך, כאן יהודי מתחיל להסתכל על דברים טבעיים. ברגע שהוא מתחיל לראות את החלק הטבעי, אז לאט לאט הוא מתחיל להאמין שהטבע מנהל את העניינים. ואז יכול להיות מצב שאדם יתחיל ליפול ולסגוד, ועד שיהיה חוטב עצים ושואב מים. מתי שהוא ראה התגלות אלוקית ניסית במדבר, היה ברור לו שהכל מנוהל באופן ניסי מלמעלה. אבל כאן שהוא התחיל כבר את הפרנסה הטבעית, יכול להיות שיגיע לכזה מצב של נפילה. לכן התורה מיד בתחילת פרשתנו אומרת, מכיוון שהיינו בהר סיני, ואז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ההבטחה ונתן לנו את הנשמה, והכריז כי לי בני ישראל עבדים, אז זה נשאר בשלמות. ואין סיכוי ואין אפשרות שאדם יישאר תקוע במקום אחר. ברור שגאולה תהיה לו. מכיוון שהיינו כולנו על הר סיני, בוודאי שגאולה תהיה לו. בוודאי שסוף כל סוף יצליחו לפעול בירור גם בארץ כנען, שלמרות שהייתה בהתחלה ארץ כנען שהיה בעבודה זרה, שיכל להיות מקרה שיהודי ימכר אליה, בסוף יהודים על ידי העבודה של בירור וזיכוך ארץ ישראל, הופכים את ארץ כנען לארץ ישראל, בכוח מה שבהר סיני קיבלנו את ההבטחה ואת הבחירה האלוקית, כי לי בני ישראל עבדים. אז עם ישראל לא רק שלא יורדים אל האדרבה, גורמים בירור וזיכור לארץ, עד כלשון פרשתנו, ושפטה הארץ שבת להשם. ואז הפוך, במקום להימכר חס ושלום שיהיה אפשרות להימכר לעבודה זרה, אדרבה, עקר משפחת גר, עם ישראל עוקרים את העבודה זרה מארץ ישראל, עוקרים את האפשרות לעניין של עבודה זרה שלא מתאימה ליהודי, לחטוב עצים ולשוב מים לענייני עולם הזה, ועד שהוא נופל למטה לעבודה זרה. אדרבה, יהודי הופך את ארץ ישראל, מקום קדוש, לארץ ישראל ושבתה ארץ שבת להשם, ואז רואים כולם בגלוי, כי לי כל הארץ. נמצא שיש כאן בשיחה ביאור פנימי ונפלא, לסדר הירידה ולסדר העלייה, עד המטרה הפנימית השיגה ידו וניגל, שהוא בעצמו מגלה את עצם נשמתו בכוחותיו, וגואל את עצמו בכוחות עצמו, והופך את ארץ כנען להיות ארץ ישראל, ואז ניכר כלי הארץ.